כ"ט פסוק א', עוד יום נפלא במכון מאיר, בזכותכם ובזכות התורמים היקרים, ובחודש השביעי, ואחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם. כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. פה זה תמוע מאוד, לא ברור מה זה המועד הזה. כלומר, בתורה מובן יש חג הפסח, חג השבועות, יש ראשי חודשים, כל זה הבנו. הפתאום נתקע פה יום חדש, הראשון לחודש השביעי. מה הוא עושה פה? מה זה היום הזה? ראש השנה. זה ראש השנה, נכון? כלומר, היום הראשון של השנה, אבל אם זה היום הראשון של השנה, אז למה זה בחודש השביעי? אני הייתי שם את החודש, את היום הראשון של השנה, ביום הראשון של החודש הראשון, בראשון לראשון, כלומר, בניסן, באלף בניסן. מה תקוע לי ראש השנה, ואפילו זה גם לא ככה נקרא בתורה, כלומר התורה לא מכנה את היום הזה בשם ראש השנה, היא קוראת לו האחד, הראשון לחודש השביעי, כן? נראה לי שיש כאן כאילו שני מניינים. אז כאילו שיש פה שני מניינים, אנחנו בונים את השנה פעמיים, פעם אנחנו מתחילים אותה בחודש הראשון, פעם מתחילים אותה בחודש השביעי. לא נורא, נכון? לא, זה כן נורא. לא, זה בסדר, כלומר... תראה, אפילו עכשיו בחברה המערבית מונים את ההתחלה של השנה בחודש העשירי. שמת לב לזה? זה היום, כן, היום. כן, יש כאלה שמתחילים את השנה בחמישה לחודש העשירי. כלומר, היום, ה' בטבת, יש כאלה שמתחילים את השנה עכשיו. לא גמרי, לא מובן. אבל מה אתה אומר? יש גם פה ההתחלה של השנה היא פעמיים. הכיצד, איך זה יכול להיות? למה? מה? זה היום. למה? זה שום דבר, זה היבט היבט, זה הכל. כן, אז יש כאלה שהחליטו להתחיל את השנה באמצע, אפילו לא בתחילת חודש. כן, זה לגמרי לא מובן. כן, אבל... מה? כן, כל שנה הם משנים את זה, זאת אומרת שממש הם לא יציבים. עכשיו, מה אתה אומר? בכיוון שעד שהם היו במצרים, הייתה בנייה לפי מה שהיה לנו במצרים. אחרי שהם קיבלו את התורה, מתחיל בניין חדש. דבריך הם מדויקים להפליא. דבריך מדויקים להפליא. שהרי זה באמת כך. שהרי אבותינו היו מונים עד יציאת מצרים מחודש תשרי, כמו כל העמים השמיים העתיקים. ועם יציאת מצרים נעשתה רפורמה בלוח. כלומר, ההתחלה של ההיסטוריה הלאומית שלנו היא עם רפורמה בלוח, ההחלטה האלוהית לעבור מהאחד לחודש, לחודש תשרי, לראשון לחודש ניסן. ואז יצא דבר תמוע, שראש השנה הפך להיות בחודש השביעי. בסדר? עכשיו, למה זה כך? דיברנו על זה בהרחבה גדולה מאוד. כשלמדנו את ספר שמות. כן, כשלמדנו את ספר שמות, פרק י"ב, הרחבנו את זה הרבה הרבה הרבה. אז אנחנו לא נחזור על זה הרבה הרבה, רק נזכיר, רק הזכרתי את זה בדרך אגב. דבר אחד פה כתוב, יום תרועה יהיה לכם. מהי התרועה? תקיעת שופר, אהה, ככה אתה החלטת, שתקיעת שופר זה תקיעת שופר. אבל גם אתה שומע שכתוב, וישמע משה את כל העם ברעו. כלומר, להריע זה לאו דווקא בשופר, זה אפילו לאו דווקא בכלי. זה יכול להיות בחצוצרות, בחצוצרות וכל שופר הריעו. כן? אבל הריעו לשם כל הארץ, פיצחו ורננו וזמרו, שם לא מדובר בכלי, בכלי בכלל, אלא מדובר בקול. אז מה שכתוב כאן, יום תרועה יהיה לכם, שזאת תקיעת שופר, הדבר הזה הוא לא לגמרי ברור. בסדר?
טוב, בסדר. אז יש לברר מאיפה לקחו את זה שזה בשופר. יש, גם על זה דיברנו בהרחבה כשלמדנו את פרשת אמור בספר ויקרא. לא נחזור על זה, כיוון שזה לא הנושא, כבר דיברנו על זה בספר ויקרא. אבל מה שמעניין אותי, כיוון שהפרשה שלנו עניינה קורבנות המוספים. וכאן אנחנו מקבלים הפתעה. לעומת כל המוספים שהיו עד עכשיו, שהיו שני פרים, איל אחד, שבעה כבשים ושעיר, וזה היה כך בראשי חודשים, בשבעת ימי הפסח, בחג השבועות, מלבד עוד קורבנות מיוחדים לחג שדיברנו עליהם ועשינו פה על הלוח, כלומר מטבח שלם. אבל פה אנחנו רואים דברים חדשים. ועשיתם עולה לריח ניחוח לשם, פר בן בקר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה שבעה תמימים. אז מה החידוש כאן? מה השתנה? פר אחד במקום שני פרים. אהה. מובן? אילד. מובן? כן. כן, פר אחד במקום שני פרים, מה קרה? זה לא. בגלל שעברו כך שישה חודשים, אז כבר אין מספיק פרים בבית המקדש, אז זהו, מקרים רק אחד. זה השאלה שלי הרב. מה? זה אני צריך לשאול. למה פר אחד ולא שני פרים? למה פר אחד? גם אני שואל, גם אתה שואל, גם אני שואל. למה פר אחד ולא שני פרים? עד עכשיו הסתדרנו יפה מאוד עם שני פרים. צמצומים. הבורסה נפלה, מי זה נכון, הבורסה נפלה באלול. אז אולי בגלל זה פער אחד פחות. אבל זה לא נראה לי מצד האמת, כי זה שהבורסה נפלה זה מאורע נקודתי בהיסטוריה. וזה קרה רק עכשיו, דווקא כשאין לנו בית המקדש. וגם עד כמה שאני יודע, לא הייתה בורסה בימי משה, אז כך שלא נראה לי שזה נכון, מה שאתה אומר. טוב, בואו, בינתיים נשאיר את זה פתוח. ומנחתם סולד בלולה בשמן, שלושה עשרונים לפר, שני עשרונים לעיד, כמובן, וישרוד אחד הכבש אחד לשבעת הכבשים. עושה ריזים אחד חטאת, לכפר עליכם. מלבד עולת החודש ומנחתה ועולת התמיד ומנחתה. כלומר, בראש השנה, לפי זה מקריבים שני מוספים. מוסף של ראש השנה ומוסף של ראש חודש. לכן, בתפילת מוסף של ראש השנה אומרים את מוספי יום הזיכרון הזה, למרות שלא מזכירים את ראש חודש, שנאמר בכסל ליום חגנו, אבל אנחנו יודעים שבבית המקדש היו מוקרבים שני קורבנות מוסף. ואם זה היה שבת, אז היו שלושה קורבנות מוסף. ושאי רזים אחת חטא, כפר עליכם, מלבד עולת החודש ומנחתה ועולת תמיד ומנחתה, ונסכם כמשפטם לריח ניחוח של השם. אז נשארתי פה עם שאלה, מדוע יש רק פר אחד. אני בינתיים אשאיר את זה פתוח. מקווה שנמצא תשובה בהמשך. ובעשור לחודש השביעי הזה. מה זה עשור לחודש? זה יום הכיפורים. מקרא קודש יהיה לכם, ועניתם את נפשותיכם כל מלאכה לא תעשו. והקרבתם עולה לשם ריח ניחוח. עכשיו בואו נראה מהו הקורבן מוסף של יום הכיפורים. פר בן בקר אחד, איל אחד. פר. עוד פעם, חסר לנו פר. לאן נעלם הפר? זה אולי דווקא לא נעלם הפר. מה לא נעלם הפר? זה כאילו חיבור של... אתה אומר שהקורבן מוסף של ראש השנה ושל יום הכיפורים אותו קורבן. זאת אומרת, לא נעלם הפר. לא, אבל יש לך פה שבעה כבשים והכל. אם היה כתוב שלוש כבשים וחצי, אז הייתי אומר לך... אם היה, כן, אתה שומע. אם היו שלושה כבשים וחצי בראש השנה, ועוד שלושה וחצי ביום הכיפורים, וסך הכל שבעה כבשים, אז אני מבין שזה הפר של יום הכיפורים משלים את הפר של ראש השנה, אבל פה זה לא הולך. חודש יותר רוחני, פחות חומר. יותר רוחני? אתה תראה עוד מעט כמה פרים יש בסוכות. כן. גם יש את החלק של קורבן שנשאר משלם ימים, וגם יש חלק שמשלם פתוח, ככה אפשר לשני יום כיפור. מה? לא הבנתי. אז בשני הימים, יום כיפור שנה, יש להם חלק קורבן שכאילו מושלם. כאילו יש שבע,
אני לא לגמרי בטוח, אני אראה אם זה אפשרי. בהמשך יהיה לי קושי על דבריך. בסדר? איל אחד, פסים בני שנה שבעה לתימים יהיו לכם, ומנחתם, סולד בלב השמן, שלושה עשרונים לפה, שני עשרונים לילה אחד, עשרון צרון, לכבש האחד, לשבעת הכבשים, סיר עיזים אחד חטאת, מלבד חטאת הכיפורים. מה זה חטאת הכיפורים? לא, שעיר לעזאזל הוא לא קורבן. אבל השעיר הנעשה בפנים, הרי יש שם שני שעירים. אחד לשם, אחד לעזאזל. אז מלבד חטאת הכיפורים, שזה השעיר הנעשה בפנים. שעיר לעזאזל בשום מקום לא מכונה קורבן. מדוע? כי אין קורבן מחוץ למקדש. אבל הוא משולח לעזאזל. כן? מלבד חטאת הכיפורים ועולת התמיד, כמו כל יום, ומנחתה ונזכה. כך שביום הכיפורים היו מוקרבים. גם קורבן התמיד, אם זה שבת, מוסף של שבת, מוסף של יום הכיפורים, שעיר הנעשה בפנים. בקיצור, הרבה הרבה עבודה יש ביום הכיפורים, מלבד הקטורת הפנימית ועוד כמה דברים. כן? והפר של כהן גדול, והעיל אחד, בקיצור, הרבה הרבה עבודה. ומנחתה ונזכהם. טוב, אז אם ככה, יש לי פה שני ימים בשנה שבהם חסר לי פר. ראש השנה ויום הכיפורים. ואיפה איתן? כן. אתה הצעת שבכל זאת הם מחוברים. אבל יש לי קושי עם זה. נא בבקשה לעשות דילוג. אנחנו לא רגילים לעשות דילוגים, אבל בכל זאת. דילוג לעבר פסוק למדה. פסוק למד ה. כן? ביום השמיני עצרת תהיה לכם. מדובר על יום שמיני עצרת, המכונה אצלנו בשם שמחת תורה. כל מלאכת עבודה לא תעשו, והקרבתם עולה. אז גם פה יש מוסף של שמיני עצרת. אישי ריח ניחוח לשם. פר אחד, איל אחד, כבשים בני שנה, שבעה תמימים. זה כבר שלושה ימים עם פר אחד, זה כבר מתחיל להיות מוגזם. כן, אבל איך הם קשורים זה בזה? כלומר, זה כבר לא שזה בא להשלים לשני פרים, כי יש לך שלושה פרים. יוצא לפי זה שקורה פה משהו מאוד מעניין. יש לנו שלושה חגים שבהם הקורבן הוא עם שני פרים, לפחות, ושלושה חגים שבהם יש פר אחד. בפסח, שני פרים. שבועות, שני פרים, סוכות, מלן תלפים פרים, אנחנו עוד מעט נראה למה, וחוץ מזה, ראש השנה, יום הכיפורים ושמחת תורה, שכולם חגים באותו חודש. באותו חודש, שלושה מועדים של יום אחד, שבהם יש פר אחד. מה זה אומר? זה אומר קודם כל שיש קשר בין ראש השנה, יום הכיפורים ושמחת תורה. כלומר, כאילו שיש פה שתי מערכות. יש מערכת של שלושה רגלים, ויש מערכת של שלושה מועדים. זהו. הרגל יש מצווה לעלות. במועד אין מצווה לעלות. למרות שמי שרוצה, מי שרוצה להשלים את עלייתו לרגל של סוכות, הוא לא יספיק בסוכות, יכול בשמחת תורה עוד איך שם. אבל רבנו סעדיה גאון אומר על... רבנו סעדיה גאון, בפירושו לאחד הפסוקים בישעיהו, מסביר שהמילה מועדיכם פירושה ראש השנה, יום הכיפורים ושמחת תורה. כן? אז כלומר, זה עוד קדמון לזה. מה אתה רוצה? אם כך, יש שלושה ימים מיוחדים. מה אנחנו יודעים על ראש השנה ויום הכיפורים? שהם קשורים לאיזה נושא? לחזור בתשובה. אז כנראה שגם שמחת תורה קשור ללחזור בתשובה. יפה. כלומר, בראש השנה אנחנו חוזרים בתשובה מאהבה. ביום הכיפורים מיראה, ובשמיני עצרת משמחה. כן? שלושת יסודות העבודה האלוהית, לפי רבנו יהודה הלוי בספר הכוזרי, אהבה, יראה ושמחה. וזה, לפי ראש השנה, יום הכיפורים ושמחת תורה. זה אגב היסוד למה שטוענים חכמי הקבלה, שהכפרה אינה נגמרת ביום הכיפורים,
אלא בהושענא רבה ושמחת תורה. מה שאתם רואים בהקפות, אחינו הספרדים מוסיפים בסוף ההקפות של שמחת תורה, יהי רצון כזה של מרן אחידה. עם כל מיני בקשות על כפרת חטאים. מה, אם שמחת תורה אתה מבקש כפרת חטאים? אז כדאי שיש קשר. כלומר, רואים שהתורה במוספים קשרה זה לזה. כן? מה? הפיתקה, כן. פיתקה טבעה. הגוט קוויטל. הגוט קוויטל, ככה אומרים. פיתקה טבעה זה חידוש. אז תגיד, הגוט קוויטל. אז זאת אומרת שיש קשר בין הדברים, והעיר על זה כבר רבנו, הרב אליהו בן המוזג, בספרו טעם לשד. שבו הוא מאיר נגד, זה בעצם ספר שהוא כתב כתגובה לוויכוח נגד חוכמת הקבלה של שמואל דוד לוצאטו, שדל. ושם אחת הטענות של שדל הייתה, איך יכול להיות שהמקובלים מדברים על המשך כפרה גם אחרי יום הכיפורים? הרי יום הכיפורים זה קץ מחילה וסליחה. הנה הוא מביא לו, אחת הראיות שהוא מביא זה הפרשה שלנו, שקורבנות המוספים הם זהים בשלושתם. עכשיו, אנחנו עוד לא הבנו למה צריך רק פר אחד. מה זה פר? מה הסבר? כן, מה אתה רוצה? כן, בבקשה. בשמחת תורה, תשובה מאהבה, זה תוצאה של... משמחה. תשובה משמחה. סליחה. זה תוצאה שלפני כן זה היה מיראה ומ... מאהבה? מאהבה? יכול להיות שזה גם שילוב של אהבה ויראה. זה יוצר שמחה, יכול להיות. הייתי אומר יותר פשוט. יש שלושה סוגי חוזרים בתשובה, צדיקים, בינוניים ורשעים. הצדיקים חוזרים מאהבה בראש השנה. הבינוניים מיראה ביום הכיפורים, הרשעים משמחה בשמחת תורה. ואמרו כבר הדרשנים שספר התניא של חסידי חב"ד, של האדמו"ר הזקן, נקרא, שמו המקורי זה ספרן של בינוניים. אז איפה ספרן של צדיקים? אומרים, זה הנועם אלימלך. הנועם אלימלך של רבי אלימלך מליזנסק, זה ספר שכל כולו הנחיות לצדיק. ומה עם ספרן של רשעים? ליקוטי מוהר"ן. שהוא הספר שמחזיר בתשובה דרך השמחה. בסדר? כן, אין ייאוש. סימן שהיו סיבות לייאוש. כן. מה מחזיר את הרשעים בתשובה? השמחה. כי מדוע הרשעים הם רשעים? כי הם עצובים. כלומר, למה הם עצובים? כי הם מיואשים. הם לא חושבים שיש תקווה. אז אם אין תקווה, עדיף להיות רשע. ולכן צריך שמחה כדי להוכיח להם שהעולם יכול להיות שמח. בסדר? כן, בבקשה. האם יש הבדל בין לחזור בתשובה משמחה לבין לעבוד את השם בשמחה? כן, זה לעבוד וזה לחזור בתשובה. הלאה. כן, אז אנחנו לא הסברנו לגבי הפרים, כן? אני עניתי. הוא שאל אם יש הבדל בין עבודה לבין תשובה. והתשובה היא, כן, מה הבעיה? אני עניתי. טוב. ובכן, אגב, הוא יכול היה לשאול שאלה אחרת, אבל הוא לא שאל אותה. מה ההבדל? אבל זה הוא לא שאל. טוב, מה אתה רוצה לשאול? מה ההבדל בין עבודה לבין שמחה? השאלה יפה מאוד, אבל זה מחוץ לנושא של השיעור, אני לא יכול לדעת. טוב. ובכן, מה ההבדל בין פר לפרים? אז קודם כל, למה פר משמש? פר יש לו כוח. כן? כוח הוא חורש בשדה, הוא גם מפרה. כן? הרי פר בעדר זה כדי להביא זכרים, כדי להביא עוברים. כלומר, הפר הוא בעל כוח של פריון, של כוח. עכשיו, השאלה היא, מהו היסוד המחיה את כל המציאות? כלומר, מהו הפר בעצם? זאת השאלה. כן, מהו, לא, אבל כל המציאות כולה, כל הבריאה כולה, מכוח מה זה בא. אז יש לנו ביטוי כזה, כולם בחוכמה עשית. רואים שכל המציאות כולה היא בעצם מסודרת על פי איזשהו סדר. סדר, קוראים לזה חוכמה. אבל, ולכן גם הפילוסופים רואים את החוכמה הזאת, זה הפער שבו הכל תלוי.
אבל אנחנו גם יודעים שלא הכל נעשה בחוכמה. לפעמים הקדוש ברוך הוא פורץ את גבולות הסדר, נכון? אז איך קוראים לזה? רצון. ואפשר להגיד, הכל מתחיל מן הרצון של הקדוש ברוך הוא. אתה צריך להחליט, או רצון או חוכמה. לפעמים אנחנו רואים בספרות הרבנית של ימי הביניים, הרבנים אומרים, כך גזרה חוכמתו, כך עלה ברצונו. תחליט, או רצון או חוכמה. מה אתה רוצה? למה רצון זה מחוץ לסדר? כי רצון זה בלי סיבה. ברגע שדבר הוא על פי סיבה, אז הוא כבר לא רצון. רצון זה דבר חופשי. כן? כלומר, ללא כל תוספת, חופשי זה לגמרי לבד. ולכן יש באמת איזושהי בעיה, כי אם אתה מדבר על עולם שמנועל על פי החוכמה, אז זה עולם ללא אישיות. זה מסודר, אבל אין אישיות. אם אתה מדבר על פי הרצון, יש אישיות, אבל אין פה סדר. ולכן אתה רואה שזה נקרא, צריך חכמי הקבלה, טרן ראשין. כאילו יש שני פערים שמתאחדים, לפעמים, לפעמים לא. לפעמים אתה מפתח קונצפציה כזאת שרואה את הכל על פי החוכמה או על פי הרצון, ואם אתה רואה שזה אותו הדבר, זה עניין של התעלות בקדושה. לפי הרב קוק באורות הקודש חלק ג', ככל שאדם מתקדש יותר, הוא מאחד יותר את החוכמה עם הרצון. עכשיו, הימים האלה של ראש השנה, יום הכיפורים ושמחת תורה, הם ימים של חזרה לפני ולפנים. אז הפערים מתאחדים, יש רק פער אחד. החוכמה היא הרצון, הרצון הוא החוכמה. כל שאר הימים יש רצון, יש חוכמה, שני פערים. אבל פה זה אותו הדבר. כן, בבקשה. לא, אמרתי, שני פערים זה החוכמה והרצון. ופער אחד זה כשהחוכמה והרצון הם דבר אחד. כשחוזרים לפני ולפנים. ואז שים לב לדבר אחד מעניין. בכל הרגלים, התורה אומרת בפרשת משפטים וגם פרשת כתיסה, שאתם תבואו לפני השם. כשאני עומד לפני מישהו, יש מרחק ביני לבין אותו מישהו. זה מה שיש ברגלים. אבל בכל זאת, זה יפה מאוד לעמוד לפני. אבל יש מצבים שנכנסים לפני ולפנים, כלומר שאילו נכנסים בתוך הפנים. ואז כבר אין הבדל. ויש לנו שלושה ממדים כאלה. יש קודם כל ביום הכיפורים זה הכי גלוי, נכון? כהן גדול נכנס פיזית, לפני ולפנים, אל המקום הקדוש. אז זה לפני ולפנים. מה עם ראש השנה? ראש השנה תוקעים בשופר, נכון? אומר התלמוד, יש מחלוקת רבי יוסף וחכמים, האם השופר יכול לעשות מקרן של פרה? וחכמים אומרים לא, אי אפשר לתקוע בקרן של פרה, משום שזה מזכיר את חטא העגל. שואל התלמוד, אז מה אם זה מזכיר את חטא העגל? וכי כהן גדול לא לובש בגדי זהב? וזהב זה גם מזכיר את העגל? הוא אומר כן, אבל כשהוא נכנס, לפני ולפנים, הוא מוריד את זה, לובש רק בגדי לבן. כן, אבל השופר תוקעים אותו בעזרה, לא בקודש הקודשים. אומר גמרא, כיוון שדל זיכרון קעתי, כלפני ולפנים דמה. כיוון שזה בא לשם זיכרון, זה כאילו לפני ולפנים. זאת אומרת, הזיכרון זה נכנס לקודש הקודשים המנטלי. מה עם שמחת תורה? מה נאמר על התורה? יקרה היא מפנינים. מכהן גדול הנכנס לפני ולפנים. כלומר, יש לנו שלושה ממדים של מפגש עם שורש המציאות, או בראש השנה דרך השכל, דרך הדמיון, או ביום הכיפורים דרך המקום, או בשמחת תורה דרך השכל. שלושת הממדים האלה. אגב, זהו המקור לכך ששמיני עצרת הוא שמחת תורה. כי בתורה אין לזה כל רמז. אפילו גם במשנה ובתלמוד אין רמז לזה. פתאום לפני כאלף שנה בערך, התחילו האשכנזים לקרוא ליום הזה שמחת תורה. ואז התחילו לעשות הלוחות, ריקודים וכו'. לכאורה, אתה יכול להגיד, מה הקשר? התורה לא דיברה על זה, אז מה אתה ממציא את זה שהיום הזה הוא קשור לתורה? אבל לפי מה שאנחנו רואים זה כן. כן, כלומר, דווקא הקורבנות המוספים רומזים לזה, שיש משהו שהוא לפני ולפנים בימים האלה, ולכן יש רק פער אחד, החוכמה והרצון מתאחדים. כן. לא צריך להבין איך אתה עושה את השוואה בין הפער לרצון?
הרצון הוא לחוכמה. לא, אמרנו שיש שני פרים, כי הפר הוא שורש כל מציאות, נכון? פר זה משון הפריה, זה הכוח, זה מה שחורש, זה תחילת המלאכה החקלאית. בסדר? פירו ורבו, מצווה ראשונה. כן, ואמרנו ששורשי המציאות הם שניים, או החוכמה או הרצון. אם כן, זה שני פרים. אלא אם כן הם מתאחדים, אז יש לך פר אחד. בסדר? בסדר, ישבו כמה שאלה. אני יודע, אני לא יכול גם... טוב. איך שלושה ספרים שנכתבו מחוץ לארץ ישראל במחשקי הגלות, על אף גדולתם של ספרים אלה שהרב מנה, מסוגלים, כלומר בעלי סגולה, לגרום לאדם כיום לשוב, לא התורה נביאים כתובים הם אלה בעלי הסגולה מסוגלות? תראה, זה נכון, זה נכתב בגלות, אבל יש משהו שם גם, לא, קצת, משהו, ניצוצות, משהו. טוב, כשהרב לימד על קורבנות שבועות, הוא צרף את הקורבנות שבויקרא לאלו שבמדבר. ואז שבועות שונה מפסח. לעומת זאת, כאשר הרב מלמד על קורבנות יום כיפור, הוא לא מצרף את ויקרא, את ויקרא לבמדבר, ואז ראש השנה שווה ליום הכיפורים. מה ההבדל? פשוט מאוד. הבנתם את השאלה? ראינו שרשימת הקורבנות של שבועות בספר במדבר שונה מרשימת הקורבנות של ספר ויקרא. ואז מה שעשיתי בשיעור הקודם, אני הסברתי מדוע אלה משלימים את אלה. כלומר, כאילו שזה קורבן אחד, שבו יש חלק ממעלה למטה, חלק ממטה למעלה, תורה מחברת שמיים וארץ וכו'. עכשיו, פה אנחנו רואים בספר במדבר מוזכר מוסף של יום הכיפורים, ולא מוזכר, לפחות לא בפורט, הקורבן של סעיר הנעשה בפנים שבספר ויקרא. מדוע כשאני מלמד את זה, אני לא מחבר בין שתי הקורבנות, ואז יוצא שראש השנה, ואז יוצא באופן מלאכותי, שראש השנה ויום הכיפורים שווים, לפי איך שאני מלמד. מדוע אני לא מחבר את זה לספר ויקרא? עשיתי דרשה שלמה לגבי שבועות, מתוך החיבור של הקורבנות שבמדבר וויקרא. מדוע אני לא עושה את זה לגבי יום הכיפורים? רק בגלל שאני רוצה שיום הכיפורים ידומה לראש שנה? עד כאן, הבנת מה שאני אומר? בסדר. עד כאן השאלה של השואל. תשובה. ההסבר הוא פשוט, כי כשלמדנו על שבועות, אין שום רמז בפסוק כאן לקורבנות שבספר ויקרא. אז זה כאילו בא לומר, כלומר, עד כדי כך שאפשר לחשוב שיש פה שתי גרסאות סותרות. ולכן צריך, הם מזדקקים שני הטקסטים אחד לשני. מה שאין כן כאן, שבכל זאת יש רמז, מלבד חטאת הכיפורים. כלומר, מה שאני מלמד אותך כאן, אומרת התורה, הוא לא קשור לחטאת הכיפורים המוזכרת בספר ויקרא, שזה נושא בפני עצמו, השווה לספר ראש השנה, כלומר, לקורבנות ראש השנה. כלומר, יש דידקטיקה של הכתוב עצמו שאומר לי מה לדרוש ומה לא לדרוש. ברור, ניסן? טוב. כן. כן. מה הקשר של שמיני עצרת לשמחת תורה? זה אותו יום. כן, אבל יום איפה... למה לקחו שיש פה קשר לתורה? כן, אז יש דבר קצת תמוה, כלומר, אנחנו גומרים את קריאת התורה דווקא ביום הזה, כן? פרשת זאת הברכה היא הפרשה היחידה שלא קוראים אותה דווקא בשבת. כן? קוראים אותה בשמחת תורה, איך שזה יוצא. אם זה יוצא בשבת, בשבת, ואם... בחוץ לארץ זה אף פעם לא יוצא בשבת, למשל. כן, אבל... כן. עכשיו... מה לגבי, למה זה כך? בגלל שראינו, מתוך הרמזים של הכתוב, שפר אחד היל אחד, מדובר על משהו שהוא לפני מן הפנימי. נכון? שחוזר אל שורש המציאות. לפני מן הפנימי מצאנו את זה בשלושה דברים. מצאנו את זה בזיכרון, ראש השנה, מצאנו את זה במקום, קודש הקודשים, ביום הכיפורים, ומצאנו גם בתורה, שהתורה נאמר עליה יקרה היא מפנינים, ודרשו חז"ל מה זה מפנינים, מכהן גדול הנכנס לפני ולפנים. אגב, יצוין גם שזה לא סתם דרשה, איפה נמצאת התורה? בקודש הקודשים, שבאמת לפני ולפנים. ולכן מוכרח להיות שיהיה קשר כלשהו לאחד החגים אל התורה. מובן? בסדר. אגב, יש דבר בכל זאת שקושר, בחג הסוכות המלך קורא בתורה. נכון? לפני כולם. ביום הכיפורים כהן גדול קורא. אחר כך בסוכות זה המלך שקורא. ואמרו הדרשנים כך,
בראש השנה יש איזה טקס כזה, פותחים את ארון הקודש בסוף התפילה ואומרים לדוד מזמור לשם הארץ ומלואה. פותחים את הארון אבל לא מוצאים. נכון? יום הכיפורים, כל נדרי, פותחים את הארון, מוצאים את הספרים, אבל לא קוראים. בשמחת תורה, בסירה, בחג הסוכות, מוצאים את הספרים, כן? מוצאים את הספרים, מניחים אותם על הטבע, מקיפים אותם. נכון? ובשמחת תורה, לוקחים את הספר עצמו ומקיפים איתו. כלומר, זה שלבים בהתגלות התורה. מובן? טוב. כי בכל יש פה חזרה, הייתי אומר סימבולית, על מתן תורה. כן, ממתי שמיני עצרת הפך להיות שמחת תורה? לפני כאלף שנה בערך, זה התחיל לסיים. מה השורש של זה? זה בדיוק. לא, לא סתם המציאו. קודם כל, מסיימים את קריאת התורה. השנתית. זאת הברכה, מגיעים אז. אז זה סיבה. מה? לא כולם. לא כולם. כלומר, היום כולם. כן, היו מחזורים אחרים, בארץ ישראל היו מחזורים אחרים, וגם בימי הרמב״ם עדיין במצרים היה בית כנסת שהיה עושה כך, אבל בימינו כולם עושים את המחזור של שנה. וכנראה שהרוח הקודש של האומה קושרת את הדברים למה שלפני ולפנים. התורה היא נקראת יקרה מפנינים, מכהן גדול נכנס לפני ולפנים, והם ראו שגם בקורבן מוסף של שמיני עצרת יש רק פר אחד המורה על כניסה לפני ולפנים, ולכן קשרו את זה לתורה. בסדר? טוב. עכשיו, אחרי כל הדילוג שעשינו לעבר היום השמיני, אנחנו חוזרים לפסוק י' ב'. כן. כשאמרת עכשיו, דקה, על הלב של דורות ששנה פותחים את ההיכל וכן הלאה. שבראש שנה, כן, פותחים את ההיכל, כן, כן. מתי אנחנו מגיעים לרמה הזאת? השמחת תורה זה השיא, זה השיא שאנחנו מוציאים. כן, כן, שמחת תורה. ואנחנו קוראים את הספר תורה. מה, כולם קוראים בתורה בשמחת תורה. אתה יודע כמה זמן התפילה נערכת? אני יודע, אבל הרב, אנחנו מדברים על הערב. כאילו כל מה שאנחנו, מה נזכירה? בסוכות האמת היא זה לא נכון להגיד שזה נקרא בערב, אבל אנחנו לא... גם בראש אנחנו קוראים בתורה וגם ביום כיפור. זאת אומרת, יש פה... גם בשמחת תורה, אחינו אשכנזים דווקא קוראים בתורה בלילה. בלילה? כן, כן. נכון, מי עושים את זה, נכון? כן, כן, מעלים לתורה, חמישה אנשים מעלים לתורה ומחזירים ספר. ואז בעצם כאילו גם רוצים, גם רוצים וגם קוראים. נכון. כן, הספרדים חוששים, ברכות לבטלה וכולי, אשכנזים לא מפחדים, מוצאים. אלא מה, מפחדים גם לחזור הביתה מאוחר, אבל זה משהו אחר. כן, אני רוצה לציין שהמהר"ל מפראג עמד בפרץ מול תופעות כאלה, בהוראות שכתב המהר"ל מפראג לניהול בית הכנסת שלו בפראג, יש, הוא אומר, לא להעלות יותר משמונה עשר מוסיפים. הוא הגביל. כן, היה קשה לעמוד בזה, כן? אבל רק 18 מוסיפים ולא יותר. בסדר. אם כן, עלינו ללמוד מהו איחוד או חיבור, חוכמה ורצון, ומה משמעות הפרדתם, למה הכוונה. טוב, זה דבר קצת עמוק, אבל נאמר ככה. כי אנחנו לומדים פה דברים פשוטים, את הפסוקים עצמם, מה? אני חוזר. אם כן, עלינו ללמוד מהו איחוד או חיבור, חוכמה ורצון, ומה משמעות הפרדתם, למה הכוונה. טוב, נאמר ככה, יש רבים מבני אדם שחשים שהעולם מסודר, ולכן הם מייחסים את כל הסדר הגדול שאנחנו רואים בעולם לאיזה חוכמה עליונה, ראשיתית, שממנה הכל משתלשל. כמו שאומרים, כולם בחוכמה עשית. אבל יש פה בעיה, שמתוך כך מזדהה האלוהים עם הסדר. האלוהים הוא סוג של תוכנת מחשב על, שמנהלת את כל הקוסמוס כולו. אבל יוצא לפי זה שגם האלוהים עצמו משועבד לעצמו. כן, זה בערך מה שמגלים בצפנים שבתורה, כן? דילוגים, כל מיני דברים כאלה. זה הופך את אלוהים לאיזה מין תוכנה. זה מסודר מדי. אין לי עם מי לדבר. בעולם כזה, העולם של הפילוסופים, אין מקום למצווה, אין מקום בעצם לתקווה, במובן האמיתי של המילה. מה שאין כן בעולם שבו אני פוגש את בעל הרצון, את ריבונו של עולם, פנים אל פנים, זה ההבדל בין פנים לבין אחור. כשאני פוגש את פניו, אני גם פוגש את רצונו.
הפנים מגלה את הפנים. אבל יש פה בעיה שזה שרירותי. עולם שבו יש רק רצון שפועל הוא עולם ללא יציבות, עולם של משוגעים, עולם אכזרי מאוד. לכן ריבונו של עולם משלב את הנהגתו בשני הדברים. יש רצון בתוכיות החוכמה. לכן רוב הזמן צריך להיות רציני ולפעמים קצת בדיחות. קצת בדיחות זה מורה על כך שיש מעבר לחוכמה. כמו שאמרו חכמים, 10 דברים נקראו יקרים, וסיכלות, מה זה סיכלות? שטויות. כן. אחד מהם, וסיכלות אחד מהם, שנאמר יקר מחוכמה, מכבוד, סיכלות מעט. כן? אז זה ההפרש בין החוכמה לבין הרצון. ויש תהליכים בנפש, שהם תהליכים חוכמתיים, למשל לימוד תורה, זה חוכמה. לעומת זה יש תהליכים רצוניים, תשובה. תשובה זה פעולה של הרצון. ויש הזדקקות של התורה והתשובה זה לזה. יש אפילו פרק על זה לראות התשובה. יחס התשובה והתורה זה לזה. או משהו כזה. כלומר, על ידי החוכמה אני חוזר בתשובה, על ידי התשובה אני חוזר אל החוכמה. זה פחות או יותר מה שאני רוצה להגיד בשלב הזה. עכשיו, שלום כבוד הרב. לא הבנתי את התשובה שהרב נתן לניסן. ניסן זה אחד השואלים. על ויקרא, הרב יכול לחזור? כן, בקצרה. אמרתי שבספר במדבר, בחג השבועות, אין שום רמז לסדר הקורבנות שבספר ויקרא. והדבר הזה תמוע, אם כן הוא מזקיק לחבר את שניהם. לעומת זה, בספר, כשמדובר על יום הכיפורים, הכתוב בעצמו אומר, מלבד יום הכיפור, חטאת הכיפורים. כלומר, לא בא לחבר זה את זה. זה עם זה. טוב. אני מקווה שהבנת הפעם. איפה היינו? פסוק י' ב', לא? פסוק י' ב'. טוב. וב-15 יום לחודש השביעי. מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו. וחגותם חג לשם 7 ימים. על מה מדובר? איך קוראים לחג הזה? סוכות. 7 ימים. לחג הסוכות. אצל חז"ל, כשאומרים חג, הכוונה סוכות. ומעניין איך נקרא החג, חג לשם. בעוד שבשאר החגים מצאנו לכם. כן, אז מזה שורש המחלוקת מן רבי אליעזר לרבי יהושע, לגבי החגים, אם צריך, מה אדם צריך לעשות בחג? הרי התורה אמרה לכם, והיא אמרה גם לשם. לכם הכוונה לאכול ולשתות, לשם הכוונה לעסוק בתורה ובתפילה. אז מה אני צריך לעשות ביום טוב? אז רבי אליעזר אומר, או כולו לשם או כולו לכם, כלומר אדם לפני החג צריך להחליט איך הוא יעבור את החג. האם הוא יעבור את החג באכילה ושתייה, או בלימוד תורה ותפילה. ואילו רבי יהושע אומר, לא, חלקהו, חציו לכם, חציו לשם, צריך גם זה וגם זה. עכשיו, דיברנו על, ואמרנו גם שכולי על מה, מסכימים, כלומר גם רבי אליעזר וגם רבי יהושע מסכימים שבשבועות צריך גם לכם. כן? אז עכשיו גם יש להעיר שהביטוי לכם כתוב לגבי החגים של פסח ושבועות, ולשם כתוב בסוכות ושמיני עצרת גם, כתוב לכם, כתוב לשם. אז כאילו זה בא לומר שהדגש של חגי האביב הוא על אכילה ושתייה, והדגש של חגי הסתיו זה לשם, כלומר דברים רוחניים יותר. כי יש פה שתי מערכות המקבילות זו לזו. כן. ביום כיפור אבל כתוב לכם ואסור לאכול. נכון, ביום הכיפורים כתוב לכם ואסור לאכול ולשתות. בגלל שיש מצווה לאכול ולשתות בערב יום הכיפורים. ואז, ואחר כך, כלומר, קודש יהיה לכם ועיניתם את נפשותיכם. ואם כך, יש לנו איזו הקבלה. יש לנו ראש השנה, יום הכיפורים וסוכות, נכון? כנגד זה, יש לנו ראש השנה לאילנות, ראש השנה לאילן, יש לנו פורים כנגד יום הכיפורים, פסח כנגד סוכות, שתי מערכות. ומה עם שבועות? שבועות הוא עמוד תווך, המחבר בין שתי המערכות, לכן יש גם לכם וגם לשם. על זה כתבתי בחוברת שלי על ט"ו בשבט. שנקראת טוב הארץ. כן, מודפסת מחדש בקובץ זית רענן,
כל המעוניין. כן, טוב. אז הוא בחמישה עשר יום לחודש השביעי מקרא קודש יילחם, כל מלאכת עבודה. לא תעשו וחגותם חג לשם שבעת ימים. והקרבתם עולה, אישה ריח ניחוח לשם. מהו המוסף של יום ראשון של סוכות? פרים בני בקר, 13. וואו. הרבה הרבה פרים. העזרה מתמלאת בפרים. כן? 13. אילים, 2. עד עכשיו לא מצאנו דבר כזה. כל קורבנות המוספים, ללא יוצא מן הכלל, היו עם איל אחד. פתאום אילים, 2. איל זה כבש מבוגר. כזה עם שופרות כאלה. כן. כבשים בנשנה, 14. תמימים יהיו. כלומר, בדרך כלל יש לנו 7 כבשים, פתאום יש לך 14 כבשים. מה קרה פה? הכל הוכפל. לא סתם הוכפל. כלומר, הפער הייתי אומר 4 עוד איכשהו. אבל פה יש 13, אבל שני אלים, 14 כבשים. מה עם הסיעיר? אהה, בואו נבדוק. ומנחתם סולבו לב השמן, 3 יסרונים לפר האחד, 13 פרים, 2 יסרונים לעיל האחד, 2 אלים, ויסרון יסרון לכבש האחד, 14 כבשים, וסיר עיזים, 1. חזק. מלבד עולת תמיד מנחתה ונזכה. הרב אמר שתשובה זה רצון, ורצון זה לא בחירי. האם התשובה היא בלתי בחירית? רצון זה בחירי. לכן התשובה היא בחירית. שוב, בוקר טוב, הרב, אני מקווה שזה קשור לשיעור. האם יש דרך אחרת לדעת שהרצון מעל החוכמה, חוץ מחשיבה לוגית כמו שהסברת, תודה? כן. למשל נאמר, והחוכמה, מאין תימצא. אז אם כן, יש שורש לחוכמה, שהוא העין שלפני החוכמה. תודה רבה, הרב. אם רצון, לפי מה שהבנתי, הוא ממידת הדין, וחוכמה, איזו מידה היא? רחמים? לא, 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 זה ממש לא ככה. דווקא הרצון זה הרחמים העליונים, וחוכמה זה שורש הדין. אבל שניהם באופן כללי רחמים. אבל למה להיכנס לפרטים האלה? וואלה, נמשיך. טוב. אז אם כן, יש לנו, כפי שאמרנו, 13 פרים, 14 כבשים, יש לו שני אלים, 14 כבשים ושעיר אחד. אז כאילו שהחג כפול, כאילו שחג הסוכות הוא שני חגים בבת אחת. אז למה שעיר אחד? לא צריך להגזים. לא, כנראה לא. מה שאני רוצה לומר זה ככה, שכנראה השעיר הוא שייך רק לאחד מהחגים. אין צורך בכפרה. הנה, הסברנו. הרי למה צריך שעיר חטאת? הרי בכל קורבנות המוספים, כל הקורבנות זה עולות, חוץ מאחד שהוא חטאת, השעיר. כדי לכפר על, מה שלמדנו, מכירת יוסף, נכון? מכירת יוסף. מתי חג הסוכות חל? אחרי יום כיפור. אין חטא. אבל אתה עדיין מכיר את זה ערך. נכון. אז כנראה שיש שתי פונקציות לחג הסוכות. יש חג הסוכות מצד עצמו, כלומר, במחזור הרגלים, ויש חג הסוכות מצד השתלבותו במה שאחרי יום הכיפורים. נכון? ואיך כתוב? וילך עשיו ביום ההוא לדרכו שעירה, כלומר, שילך את השעיר לעזאזל, ויעקב נסע סוכותה. כן? אז כנראה יש שתי בחינות בסוכות. הרב, אבל משהו פה, עוד משהו מפריע, עוברים שלושה ימים, אנחנו לא ארבעה ימים, בין יום כיפור, אז היה לפני כן, אם זה היה נגיד בי"א בתשרי, אז הייתי אומר בסדר, אז ישר אחרי זה נכנסים לחג הסוכות, צריך חטאת אחד, אבל עוברים פה ימים, אתה אומר עוברים כאן ימים, נכון? כן, בימים האלה אין חטאים, כן, חז"ל אמרו מה זה ביום הראשון, ראשון לחשבון חטאים. פה זה לא כתוב, זה כתוב בפרשת אמור. ולקחתם לכם ביום הראשון, כן, פרי עץ הדר וכפות תמרים וכו'. אז זאת אומרת, היום הראשון, ראשון לחשבון עוונות. לפני כן אין עוונות. למה? אחרי יום הכיפורים, האדם לגמרי באוט. כלומר, הוא אוורירי כזה. אז הוא לא נידון. אין לו עבירות, אנחנו עושים רעות. אבל בלילה של סוכות הוא כבר הספיק לעבור עבירות. בלילה של סוכות. כן, בבקשה. אם אנחנו,
הכל לגמרי, סלח אחרי יום כיפור, אז למה אומרים כאילו, סלח לנו בערבית שאחרי יום כיפור? למה במוצאי יום כיפור אומרים, והורחו מכפר עוון, ולמה אומרים, סלח לנו וכו'. תשובה, בגלל שיש נפילה בעצם המעבר מיום הכיפורים לחול. זה לא חטא, אבל יש חטא נוסף. הרב קוק אומר, יש חטא אחר, והוא החטא של התשובה. כי בתשובה יש איזו התרחקות מהנורמליות של החיים. אז צריך לעשות תשובה על התשובה. כן. מה השאלה? זה שלא רואים את החלון אחרי סוכות זה בגלל השמחה, לא בגלל שאין חטא. חוץ מזה, זה לא מוסכם על כל הדעות. בסידור של היעבץ, אז הוא כותב שאחרי איסרו חג של סוכות, צריך להגיד את החלון. כן. אמנם היום אף אחד לא עושה את זה, אבל דע לך שככה המנהג המקורי. אני מכיר את התירוצים. מחפשים תירוצים כדי לא להגיד תחנון. בסדר, אני לא נגד. גם אני לא אוהב להגיד תחנון, אני אוהב לקצר. ארוחת בוקר מחכה וזה, אני יודע, בסדר. מה אם זה שכתוב בסידור? זה הייתי כתוב, בשני וחמישי רק אומרים תחנון. ראית בסידור שרק בשני וחמישי אומרים תחנון בלבד. אין דבר כזה. אין סידור כזה שגם... יש נפילת הפעם, אבל... טוב, השאלה מה קוראים? יש איזה סליחות ש... שנוספים על גבי התחנון. זה מה שאומר רק בשני וחמישי. פעם אני הכרתי, אני מכיר יהודי שאביו, שהכרתי גם כן, היה מוהל, מחשובי המוהלים בירושלים. הוא אמר לי שעד גיל 15 הוא לא ידע שתחנון זה כל יום. הוא חשב שיש ימים בשנה שאומרים תחנון. מדוע? כל הזמן היה עם אבא שלו, ואבא שלו מוהל, אז כל יום היה לו ברית, אז התחנון היה דבר נדיר. אז הוא לא ידע שיש דבר, שיש בכלל דבר כזה להגיד תחנון כל יום. איפה אנחנו? אבל על איזה חג נוסף מקריבים כל הקורבנות של סוכות? אז אני עוד לא הסברתי, אני אסביר עוד מעט. כן, כן, כן. אז כנראה שלחג הסוכות יש שתי בחינות. יש מחזור הרגלים, ומחזור הרגלים עושה את חג הסוכות לאחד מן החגים, נכון? מצד שני, חג הסוכות הוא סיכום של כל חגי השנה. כלומר, כל מה שהיה כל השנה מתכנס לתוך חג הסוכות. יוצא שחג הסוכות יש לו בחינה גם מצד עצמו וגם מצד יחסו אל שאר החגים. הוא התכלית של השנה. מה? הכיצד? כלומר, הוא קולט את כל היערות שעד עכשיו היו בסטנד ביי, הוא קולט אותן לקרבו. לכן יש 14 פרים, 14 כבשים, שני אלים. יש הכפלה. זה כמו לחם משנה בשבת. כן. שיש שפע ברכה, יש הכפלה. עכשיו, השפע הזה הוא אפשרי בגלל שעברנו את יום הכיפורים. דיברנו על זה, כן, שהיום השמיני של פסח, מתי יוכל? כן. בשבועות. שבועות הוא היום השמיני של פסח. כי לצאת ממצרים, אתה רוצה לקבל את התורה. אבל למה צריך 7 שבועות הפרש? בגלל טומאת מצרים. אבל אחרי יום הכיפורים אין טומאת מצרים. אז ממילא אתה יכול לקבל את התורה מיד. ולכן זה לא מתן תורה, אלא שמחת תורה. ולכן זה דבוק מיד לחג הסוכות. בסדר? אבל בכל זאת בחג הסוכות יש לנו את האשפזין של כל יום, השמידה של כל יום. בכל זאת מזכירים את זה בשביל אופן. נוזמה. אדרבה, פעם שאלו את הרב ציודה קוק, למה מזמינים את האושפיזין לתוך הסוכה? הוא אמר, כשאנחנו שמחים, רוצים את כל המשפחה. כן, כולם באים. מאחד את כל המשפחה. כן, כן, בדיוק. הרי בהזמנה של האושפיזין, מזמינים את כל השבעה אושפיזין בכל יום. רק שיש אחד שהוא דומיננטי. ביום הראשון אומרים, אברהם תביא את כולם. ביום השני, יצחק מביא את כולם. כולה. יוצא לפי זה, אגב, שהחגים מסודרים מאוד יפה. המטרה של כל החגים, סך הכל, זה איזה יום? שמחת תורה לפי זה. נכון? דיברנו על זה, הסברנו. כן, הסברנו. כן. לגבי השינה, נכון? לגבי השינה. כן. כן. דיברנו על זה ש...
היום השמיני של פסח אמרת שזה שבוע, נכון? בגלל חי פצע מכן הלאה. ואמרת שבסוכות היום השמיני זה שמחת תורה. ואז דיברנו על זה שמחזור הרגלים, בעצם בגלל שסוכות זה החג האחרון, אז יש לנו, יש לו גם מצד עצמו וגם מצד הזה. אני אומר, אבל שמחת תורה זה האחרון. שמיני עצרת הוא האחרון. למה סוכות האחרון? אתה אומר שהיו צריכים בעצם להכפיל את הכל בשמחת תורה. נכון. נכון. היה צריך. אז למה מקדימים? למה מקדימים? בגלל ששמחת תורה זה אינטימי. כן, זה מה שאומרו חז"ל, שהקדוש ברוך הוא זה כמו מלך שאומר, טוב, קיבלתי את כל השרים. עכשיו הוא אומר לבנו, בוא נעשה סעודה קטנה כדי שיהנה ממך. או נגיד את זה אחרת. שמחת תורה זה לא כל כך מהעולם הזה. כי בעולם הזה זה לא שמח. יש שמחה בעולם הזה? לא ממש. נכון? אז אם יש שמחה, זה סימן שזה שייך לעולם אחר. לכן זה שמיני, זה מעל העולם. אני לא יכול להקריב איזה קורבנות שלנו? מה, זה לא, זה עולם כמעט בלתי ריאלי, שמחת תורה. לכן יש גם ריקוד. בריקוד מתעלים על המציאות. כן? הרב, לא הצלחתי להקריב. מה לא הבנת? לא, יש חגים שאנחנו חוגגים בהם את שמחת העולם הזה. יש שמחה, אמנם היא באה מן העולם העליון, היא חודרת לעולם הזה. לעומת זה, בשמחת תורה, אנחנו מתעלים מעל העולם הזה, ונכנסים לתוך העולם הבא. כן, אמרנו שזה לא כן. לכן אין כל כך ביטוי מעשי לשמחה הזאת. כן, אבל איך זה מתקשר לעניין שאנחנו אמרנו שזה סוף החגים, שזה לא, אז מבחינתנו סוף החגים זה סוכות. שמחת תורה זה כאילו מחוץ לזמן. נכון. צריך אחד. בגלל הכפרה. בגלל שזה זמן התשובה. אבל אי אפשר לעשות את כל השמחה הגדולה הזאת של 14 כבשים ביום הזה. זה לא מורגש. הוא גם כן מתחלק לשניים. גם כן מצד התשובה וגם כן מצד המחזור הרגלי. נכון, נכון. הלאה. אז יש פה הסבר ל-14 כבשים שבכל יום. אבל מה זה ה-13 פרים? 13 זה מה זה? זה מניין שבטי ישראל, נכון? 13 שבטים יש. 13 בגימטריה 1, כן? א', ח', ד', זה 1, 8 ו-4. כן? ואחר כך זה הולך ומתמעט. ואז יוצא משהו מעניין, וביום השני פרים בני מכר 12, אלים 2, כבשים בני שנה 14 תמימים, ומחתם יסכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר עזים 1, חטאת, מלבד עולת התמיד, ומנחתיו יסכם. וביום השלישי פרים ה-12, אלים 2, כבשים בני שנה 14 תמימים, ומחתם יסכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת 1, מלבד עולת התמיד, ומנחתיו יסכם. וביום הרביעי פרים 10, אלים 2. כבשים בני שנה 14 תמימים, מנחתם יסכם לפרים, לאלים ולכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת 1. אחד חטאת מלבד עולת התמיד, חטא ונזקה. וביום החמישי פרים 9, אלים 2. כבשים בני שנה 14 תמימים, וסחטא נזקיהם לפרים, לאלים והכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת 1 מלבד עולת התמיד, חטא ונזקה. וביום השישי פרים 8. הולך ומתמעט. אלים 2. כבשים בני שנה 14 תמימים, וחטא ונזקיהם לפרים, לאלים והכבשים במספרם כמשפט, וסיר חטאת 1 מלבד עולת התמיד, חטא ונזקה. נפסיק כאן? לא, כבר שביעי. וביום השביעי פרים 7. אלים 2, כבשים בני שנה, 14 תמימים, ומתחתם, מסכם לפרים, לאלים, לכבשים במספרם כמשפטם, וסיר חטאת 1, מלבד עולת התמיד, וחטאת נזקה. בואו נעשה חשבון. 13 ועוד 12 ועוד 11 ו-10, 9, 8, 7, סך הכל 70. זאת אומרת, זה 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. שמה אנחנו באים לעשות? אנחנו באים לכפר עליהם. כלומר, כמו ששעיר של יום הכיפורים מכפר על ישראל, הפרים של סוכות באים לכפר על אומות העולם. יוצא לפי זה שיש פה דגש מאוד חזק על האוניברסליות של החג. אבל החג הזה הוא כנגד חג הפסח, לא? הרי בשביל מה אנחנו עושים את חג הסוכות? כי יצאנו ממצרים. אבל כשאנחנו יוצאים ממצרים עושים חג הפסח ואומרים שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו כי אכל את יעקב ואת נביאו ושם. אז זאת אומרת ש זה דווקא מאוד שלילי כלפי הגויים. חג הסוכות זה הצד החיובי כלפי הגויים.
כלומר שיציאת מצרים היא דו ערכית. היא מפרידה את ישראל מן העמים, והיא מתקנת את העמים כולם. כן? אז יש פה 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. למה הולך ומתמעט? כי החלוקה הלאומית, כך אומר הרב קוק, החלוקה הלאומית בעולם הולכת ומתבטלת עם הזמן. כן? כלומר, יש יותר קוסמופוליטיות. כן, בבקשה. אני אולי אקח את זה למה סוכות זה חג לשם, זה לא חג לכם. חג לכם זה רק עם ישראל, כאילו. אפשר גם להגיד את זה, נכון, שזה חג לשם, כי זה לא רק לעם ישראל. לא, יכול להיות. אם כי השם זה אלוהי ישראל. אז זה קצת לא כך מסתדר לי. טוב, אז מה זה, יש רק כמה דברים שלא לגמרי ברורים בסיפור הזה. כן, למשל, מה מקריבים קורבן, שעיר או שעיר עיזים? מה אתם אומרים? בואו נראה. ביום הראשון, בפסוק ט' ז', יש שעיר עיזים, נכון? גם בפסוק י' ט', שזה ביום השני, הוא שעיר עיזים. ביום השלישי, פסוק ב', שעיר, לא עיזים. יש הבדל בין שעיר עיזים לשעיר? אין שום הבדל, זה אותו הדבר. אבל פה התורה קוראת לזה שעיר עיזים, פה, ביום השלישי, שעיר. מה קורה ביום הרביעי? פסוק קפה, הוא שעיר עיזים. חזר. מה ביום החמישי? קפה, שעיר. לא, כן, שעיר חדה, אבל לא עיזים. וגם בשישי, בשביעי, גם כן שעיר ולא עיזים. אז כלומר, יום ראשון, שני ורביעי, זה שעיר עיזים. שלישי, חמישי, שישי, שביעי, שעיר. בואו נראה כמה פרים זה יוצא. ביום הראשון... השעיר מסמל? אני עוד לא יודע. רגע, אני עוד לא יודע. רק אני יודע שביום הראשון יש 13 פרים, בשני 12, וברביעי 10. 13 ועוד 12 ועוד 10 יוצא? 35. שזה ביחס ל-70? מחצית. זאת אומרת שמשאר הימים כמה קריבים? עוד 35. יוצא שיש לנו 35 פרים שמחוברים לשעיר עיזים, ויש 35 פרים שמחוברים לשעיר. אומר הגאון מבילנה, פשוט, שעיר זה עשיו. נקרא שעיר. שעיר עיזים זה ישמעאל. ואומות העולם מחולקים לשניים לפי ההשפעה. יש מחצית האנושות תחת ההשפעה של אדום, עשיו, שעיר, עדות סמכמם, ו35, כלומר המחצית השנייה של האנושות, תחת ההשפעה, השלטון של ישמעאל. זה 35, 35. כן, זה מעניין ההבחנה הזאת. יש עוד כל מיני דיוקים פה שדיקו חזל לגבי ניסוח המים, אולי נראה את זה בפעם הבאה. שלום.